רוצה לתת לך מתנה ממני, שלוק של אומץ. פעם זה פעם ראשונה שלי שאני מתראיינת ככה בפנים גלויות, וזה מרגיש לי וואלה הצלחה ווואלה גאווה בעצמי. בנובמבר של שנה שעברה גם התראיינתי, הייתי עם הגב למיקרופון, והיום זה חשוב לי שאני מגיעה ואני עם הפנים שלי ככה, כולם רואים את זה. האומץ שלי, כאילו יש הרבה אומץ בכל התהליך הזה, ומשהו בתוכי לאט לאט משתקם יותר ונבנה יותר, וההבנה הזאת שאני לא צריכה להתבייש. אני קמה בבוקר ואני אומרת, הלילה עבר בשקט. לא משנה מה, תמיד אני אהיה לא צודקת. תמיד, כאילו אין מצב שעשיתי משהו שהוא טוב לו. ובהתחלה זה לא התחיל ככה, זה התחיל בחיי נישואים רגילים, התחיל בסבבה, לאט לאט ראיתי שהוא מתעצבן מהר, מקלל מלא, מרים יד באלימות עליי, זורק כלים. אם אני עכשיו מביאה ילדים, אני מביאה אותם לסיפור הזה. זה היה הרגע שאמרתי, סטופ, מכאן אני מתחילה להקשיב לאנשים שרואים, ואז הם הפנו אותי למקלט של עמותת אמונה. הגעתי למקלט, הייתי פשוט בהלם עם עצמי, כאילו מלא ילדים, צחוקים, אקשן, יש צוות חם, עוטף, אוהב, צוות שכאילו מחכה לך, יודע שאת מגיעה, שם מצעים, איזה כיף שבאת, ריח נעים בחדר. הייתי בהלם, מאוד מאוד הייתי בפחד שעכשיו אני אהיה לבד, בלי משפחה, בלי גב, בלי תמיכה. עכשיו, לא לשכוח, יש לי משפחה מאוד גדולה, אבל אין לי תמיכה, יש לי השתקה. אני היום בקשר עם הצוות מהמקלט, אני בקשר עם הבנות משם, אנחנו ממש כמו אחיות. זה משפחה לכל דבר בעניין, וזה משפחה שאני בחרתי. היום אני אישה עצמאית, עובדת, מסתכרת, הכל בסדר, חיה בתוך הבית שלי שהוא שלי, לא משנה איך הוא נראה, הוא פשוט שלי. ואני נעזרת עם פורום מיכל סלע, יש להם לחצן מצוקה, הנה הוא, לדוגמה. הוא הולך איתי לכל מקום, וגם מצלמת הבטחה בבית, שמצלמת את המדרגות ואת הקומה של כל מי שעולה אליי, ולא משנה מי זה, זה ישר נכנס אליי לטלפון. אני לא מפחדת, אני מוגנת. אז אני רוצה לפנות אלייך, את שיושבת בבית. לא סבבה המקום הזה, קשה לך, לא טוב. אני רוצה לתת לך מתנה ממני, שלוק של אומץ. בואי, יש מקום. רק בואי.